ואוכי אוי פנססי מיד חור חור בהמלאי לא בבו יצטרחו עמחו ויסיסרו ויל ויוי יוי זה זה ערב חג השבועות שמח לכל הידידים ולכולם. ידוע שהיום הזה, ערב חג השבועות, מסוגל יותר מכל ימות השנה בנתינת צדקה ובסיעת חסד, כפי שידוע ממקובל האלוקי הקדוש רב חיים פלאג'י, זכר צדיק וקדוש לברכה. אני מרגיש לעצמי בהזדמנות פה חוב להודות לארגון בעזרת השם, שאני הייתי קורא להם בעצם שלוחי השם, ממש מלאכים שלוחי השם, שרק בזכותם הם זיכונו לחגוג את יום חג השבועות בשמחה, בהרחבה. אני רוצה להגיד לכם, עיניי נמלאו בדמעות של אושר ושמחה וגיל בראותי היום אשתי היקרה, מרת רבקה, מוציאה מהתנור את עוגת גבינה וממלמלת לעצמה את הפסוק הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו, כי אפשר לי לענג ולכבד את החג ולשמח את ילדיי. אני אישית נכנסתי לחדר, פרצתי בבכי בהתרגשות נוראה. אי אפשר להביע תודה על העזרה שלכם, כי כמה שאני אגיד, לא אמרתי כלום. בכל זאת, אני אתן ברכה, והברכה הוא מקרב ליבי ומעמקי ליבי, יהודי באמת, שלא זוכר אף פעם על שולחנו, לא לזה ולא לזה, ובמיוחד לא לכאלו מעדנים יפים לחג, אף פעם לא זוכר לדברים כאלו. אז רוצה להגיד לכם רק ברכה, שכל אחד ואחד, גם הרב ירון שליטה ורב כחלון שליטה, שכל אחד ואחד בשמו הטוב יבורך ויתברך ממקור הברכות בכפל כפליים, ושישמע בביתכם תמיד כל ששון וכל שמחה ורק קולות של עושר וצהלה ושל ברכה, קולות של חיוכים, קולות של תורה ותפילה מפי צאצאיכם, ותרבו הרבה הרבה נחת מכל יוצאי חלציכם לאורך ימים ושנים טובות, בהתרגשות רבה ובדמעות, פשוט בא לי לבכות בהתרגשות וקשה לי לדבר. אני רוצה לסיים שתבורכו בפי עליון עם כל הברכות שרק שייך. כל טוב, חג שמח לכם, ויש לכם במה לשמוח, כי אתם שמחתם ילדים של הקדוש ברוך הוא, ושהשם ישמח גם אתכם כל השנים. חג שמח, מרדכי.